שלום כולם, כאן עומר עזרי. בסרטון הזה יהיה על חוות קנה סוכר אוטומטית. המצאה שלי, אני לא יודע אם מישהו עלה על זה לפניי, אבל אני די אוהב את זה. אוקיי, אז מה שבעצם קורה, שהחווה גודלת, שהקנה סוכר גודלים, אני אעשה כאן כאילו זה גדל, אוקיי? שזה יגדל, וזה גודל יותר איתי, כי זה על אדמה ועל חול. על חול, מי שלא יודע, הקנה סוכר גדלים יותר מהר. זה יותר איתי, ברגע שזה יגיע לפה, בסוויץ', קוצר את הכל. איך בונים את זה? אני אקח את החומרי. חומרי. טוב, אז בעצם עושים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 והופכים קצת צדדים מחול. לא את הצד הזה, רק את הצדדים ככה. עכשיו נשים פה לבה ובאזור הזה מים. אני החלטתי לעשות לבה, אתם יכולים לעשות כל מה שאתם רוצים, זה באמת לא משנה. יעזור לבה בשביל למנוע לאגים, אבל אז אתם לא מקבלים את הכל. שמים כנסוף בכל מקום וגם פה. עכשיו עולים עם הסטיקי פיסטון 1, 2, 3, 4, 3 והולכים אחד אחורה. זה יהיה הבאט סוויץ', מי שלא יודע איך להגיד באט סוויץ', מדריך מהיר, ככה לוקחים זרם, מעלים אחד, רפיטר ובלוק. טוב, עכשיו זה דולק, כל מה שאני אשים זה יכבה. אוקיי, אז עכשיו אני אעביר את הזרם ככה. פה אני אשים רצון טוץ', זה חובה ככה, אחרת זה לא עובד. חובה אשים שני רפיטי רצון אחד אחרי השני, ככה זה בעצם עובד. עכשיו לא מצא לי שום דרך אחרת, זה נראה לי באג אולי, כי ניסיתי גם עם ריפיטרים, לא עבד. אם למישהו יש הצעות תרשמו בתגובות. עכשיו אני אעביר את זה ככה. אוקיי, עכשיו פה הולכים עוד אחד רדסטון ופיסטון כדי להוריד את זה. מאוד חשוב, אם לא תעשו את זה זה ייתקע. עכשיו גם את זה עושים אותו דבר עם פיסטונים. אני משתדל להשתמש בחומרים הכי זולים שאפשר למצוא להם הדברים שלי. אפשר לעשות את זה גם עם סטיקי פיסטון במקרה הזה, אבל זה יהיה יותר טוב, אבל יותר יקר. עכשיו תאמינו לו, זה מוכן. כל מה שתשימו זה וזה יגדל פה, הכל יקצר וילך לפה. אז כאן עומר עזרי, אל תשכחו לתת לייק אם אהבתם, תרשמו תגובה אם יש לכם משהו לומר, וזהו, תודה שצפיתם.